להתחיל להוכיח לחכם השליח שאין מלך בעולם. כל מיני הוכחות. ואז, והתחילו הדבריו לכנוס באוזני החכם השליח עד שהסכימו וגזרו שבוודאי אין מלך בעולם כלל. אז היות והחכם השליח הקשיב לו, היות והוא נכנס איתו במסע ומתן מה שנקרא, זה גרם לו שגם הוא פה לכפירה. רבנו מאוד מאוד הזהיר בעניין הזה, יש ממש כמה וכמה שיחות בעניין שרבנו מאוד הזהיר שלא להסתכל ולא להביט בכל הספרים של האפיקורסות, כל הספרים שעסקו בחקירות. מה זה חקירות? זאת אומרת, להבין בשכל אנושי את העניינים של האלוקות, או נכנסו בכל מיני קושיות ותירוצים. רבנו אמר שזה מזיק מאוד מאוד לאמונה, ובפרט שיש כאלה שנכנסו וקראו, ואפילו הספרים שחיברו אותם גדולי ישראל, רבנו הזהיר מאוד לא לעסוק בהם, כמו המורה נבוכים וכל הספרים האלו, שרבנו אמר שהם מאוד מאוד מזיקים. למה? כי יש אחד קורא קושייה, ואחר כך קורא את התירוץ. את הקושייה הוא הבין, אבל את התירוץ הוא לא הבין. או שהוא הבין אותו, אבל בצורה חלקית. עכשיו, לפני שהוא קרא, הייתה לה אמונה פשוטה ותמימה. עכשיו, הוא נכנס עכשיו לקושייה שבלבלה אותו. ובפרט שאת הקדוש ברוך הוא אי אפשר, כמו שאמרנו, אי אפשר את זה בשכל. אז כל הרעיון הטיפשי הזה להיכנס בקושיות ותירוצים בהבנת האלוקות, זה כבר לכשעצמו, זה כבר דבר פסול. על אחת כמה וכמה, מה? כן, כבר, קודם כל נכנסת, לא נכנסת במקום הנכון, לא נכנסת עם הכלים הנכונים. לשם כמו שאמרנו, נכנסים לא בחקירה, לא בשכל אנושי, נכנסים באמונה. אז עצם הכניסה לך בחקירות זה דבר חמור מאוד. אז היות והוא התעסק בחקירות, אז לכן הוא גרם לו ליפול לכפירה. אני חושב שאיכשהו זה כזה, כאילו זה כזה די בלתי נמנע, כי זה טבעי כאילו שהבן ינסה להבין את האביב, כאילו זה כמו דבר טבעי, כאילו למרות שברור שכאילו ילד שהוא ילד חכם מבין שהוא לא יכול להבין את האביב ממש עד הסוף, אבל זה טבעי שהילד מנסה להבין את האביב וללמוד ממנו ולהתחנך ממנו, כאילו אז הוא חוקר אותו קצת, הוא מוכן אותו, הוא רואה איך הוא משמש מודל לדוגמה, הוא באופן טבעי חוקר אותו קצת. אז זה, כמו שאתה אומר, יש בזה, אבל זה מה שאנחנו עושים, אתה מבין במידה מסוימת, זה מה שאנחנו עושים פה, אנחנו כביכול חוקרים את השם, אבל דרך הצדיק, אז אנחנו פחות מורים לכולנו. ומה הצדיק משדר לנו? מה הוא נותן לנו? אמונה. מה הוא מלמד אותנו בסופו של דבר? סמוך על אבא. סמוך. תבין שהקופסה שלך מצומצמת. ותבין שהקדוש ברוך הוא זה דבר בלתי מצומצם, זה דבר אינסופי, והאינסופי הזה לא יכול להיכנס בקופסה הקטנה שלך. לא נכנס. לא נכנס. אז מה עליך לעשות? מה עליך לעשות? להשתמש באמונה. כמו שאמרנו, מה שיד השכל מגעת, ייגע. אבל במופלא ממך, התיבוש. דבר שהוא מופלא ממך, זאת אומרת, גדול עליך, בכלל מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, מה לאחור, אמרו חז"ל, כל מי שנכנס בסוגיות האלו, נוח לו שלא נברא מי שנברא. כי הוא עושה פגם גדול מאוד, כמו שאמרנו, והתוצאה תהיה כפירה. הוא ייפול לכפירה. הוא לא יבוא לידי, החקירה הזו בסופו של דבר לא תעשה לו טוב. בסופו של דבר הוא לא תביא אותו לאמונה. ויתרה מזו. הרי האמונה מתחילה, איפה מתחילה האמונה? אם האמונה מתחילה איפה שנגמר השכל, אז אתה רוצה עכשיו לבוא להוכיח לשני בשכל את האמונה. אתה הרי מנסה להוכיח לו בסברות שכלתניות, עם קושיות ותירוצים שהשכל יבין אותם, תאמין תירוץ שהשכל יבין, כי אם התירוץ לא יתרץ לי את הקושייה בשכל, אז זה לא תירוץ. כן? זה לא תירוץ. ככה, בכל אופן, אם אני נכנס בקושיות, שזה דרך המחקרים, כמו שרבנו אומר, שנכנסים בקושיות ותירוצים, אבל מה, של להבנת השכל, אז באמת עוד לא נגעת במושג ששמו אמונה.
עוד לא נגעת, כי כמו שאמרנו, לאן, איפה שיד השכל כבר לא מגעת לשם, פה מתחילה האמונה. אז כל אלה שמנסים להוכיח את האמונה בצורה סחלטנית, עם סברות והוכחות, באמת הם לא נוגעים בכלל באמונה. אין לו שום קשר לאמונה. ולא מבעיה שהוא לא נוגע באמונה, זה גם מפיל אותו מהאמונה. אני יכול להגיד לך, כבוד הרב, משהו כאילו מניסיון אישי, כאילו, פשוט ההתחלה שלי באותו מישהו שהתקרב כאילו ליהדות, אז זה באופן טבעי מתחיל בצורה טיפה סחלטנית, כי אתה מחפש, אתה מחפש את אלוהים כאילו בהיגיון, אתה לא מחפש את... אבל אחרי זה כשאתה... זה כאילו גם ברוך הוא מחנך אותך בהדרגה, זאת אומרת, עכשיו הבנת שאני פה? אוקיי, עכשיו בוא נראה אותך עובד אותי, ומפה מתחיל האמונה. זה בדיוק העניין שדיברנו על זה לפני הרבה שיעורים בתחילת ה... שזה עניין שעם ישראל יוצאים ממצרים, מתי הם יוצאים? בפסח. כן? פסח, מה זה פסח? פסח. דיבורים. ומה אנחנו עושים בליל הסדר? מקשים קושיות. מקשים קושיות. ולא רק שמקשים קושיות, אם הבן לא ידע לשאול מה אנחנו עושים לו, את פתח לו, תפתח לו, תעורר אותו. יש עניין שהילד ישאל שאלה. אנחנו חז"ל אומרים שצריכים לעשות, תקנו לנו ליל הסדר, שנעשה כל מיני דברים שונים ומשונים שם, שהילדים הקטנים ישאלו, מה נשתנה הלילה הזה בכל הלילות? אנחנו לא מגיעים לזה, אנחנו כל החגים, כל השבתות, באים, עושים קידוש, אחר כך בוצעים על הלחם, פה הכל הפוך, עושים קידוש, טובלים ירק במי מלח, עושים כל מיני פעולות שונות ומשונות שלא כסדר, כדי לעורר אותם בשביל שישאלו, זה ההלכה. ואומרים חז"ל שאם אין לו ילדים, אז אשתו שואלת, ואם אין לו אישה והוא רווק, יושב לבד, עושה ליל הסדר לבד, אז הוא שואל את עצמו. הוא שואל את עצמו. אז יש בליל הסדר, העניין הוא לשאול ולתרץ. והתירוץ גם, כמו שאמרנו, צריך להיות תירוץ שייתן לנו באמת, שיספק אותנו ברמה סחלטנית. זו תחילת יציאת מצרים, כמו שאמרת. תחילת ההתקרבות שלך, איך הייתה? שאלת, קיבלת תירוץ, התחלנו, כי שוב, אם תתחיל... אתה אומר, מי ברא כל אלה? אתה אומר, חייב להיות איזה מישהו. יש פה, כמו שאמרנו, כניסה, היציאת מצרים, ההתחלה חייבת להיות בדרך הזאת. אבל עם ישראל הולכים, יוצאים ממצרים, סוף השבוע, אחרי שבוע הימים, מגיעים לים סוף, המצרים מאחוריהם, הים לפניהם, המדבר עם נחשים ועקרבים, כמו קורות וקשתות, כל עקרב, כמו קשת וכל נחש, כמו קורה, זה נחש, חבל לכם על הזמן, זה בולע את הבן אדם ככה, ו... כן, נחשים ועקרבים, והמצרים מאחוריהם רודפים, והים לפניהם, עכשיו נכנסים פה לבוא נמל, מה הולך פה? מה הולך פה? מה הולך פה? שמע, חזרתי בתשובה, יצאתי, מסרתי נפש, עם ישראל יצאו ממצרים, עד כדי, לא רצו כסף, משה התחנן, בבקשה תקחו כסף, תקחו, ושאלה, דבר נא באוזני העם, נא, זה לשם בקשה, ביקש, בבקשה ממכם, תקחו, לא רצו כסף, גם צעידה לא עשו להם. מה זה צידה? לקחו אתם קצת מצות, מה זה אתם מטורפים? יוצאים עם שלם למדבר, אתה לקחת לך קצת מצות? ואתם יוצא לכמה שעות, אתה רואה אתם צידניות נסחר. צידניות. עם שלם יוצא למדבר, מה, אתה עושה בדיחה? אל תקרא בכלל. איך אמרו מה זה, זכר. וגם צידה לא עשו להם. לא אכלנו צידה, מה? איזה ביטחון, איזה אמונה, איזה מסירות נפש, חבל על הזמן. ואתה מגיע, פתאום אתה רואה כל התאוות עוטפות אחריך. המצרים, זה כל התאוות, חוזר אותו דבר. הכל חוזר על עצמו, מה קורה פה? מה אומר להם השם? השם ילחם לכם ואתם תחרישו. משה מלמד אותם את סוד השתיקה. משה מלמד אותם עכשיו, אתם רוצים לצאת ממצרים? עכשיו זה השלב הבא. שאם את השלב הזה אתה לא תעבור אותו, אתה תחזור חזרה למצרים. אם אדם לא יודע לשתוק, אם אדם לא יודע לקבל, להשתמש פה באמונה, הוא יטבע בים, כמו שאמרנו.
עם ישראל עוברים את הים, רבן אומר בתורה ס"ד, עם ישראל עוברים את כל הקושיות הבאות מהחלל הפנוי, איך הם עוברים את זה? באמונה. ואילו המצרים טובים בים. פה אין שכל, פה אני הולך באמונה ואני מאמין, ואני לא מבין, אני לא יודע שאין לי גם כלים ממה להבין, כי זה גדול עליי. אז מה שאמרנו זה נכון, השלב הראשוני הוא שחלטני, אבל איך אומרים עכשיו, עלינו כיתה. עלינו כיתה, בסדר. מפיסים את הילד לגן, שחקים וזה, עכשיו יאללה, כיתה א', עכשיו נגמרו המשחקים. עכשיו, זה ההתקדמות. עכשיו ההתקדמות זה דווקא באמונה. עכשיו, כל הרעיון, התמה הזה, כמו שאמרנו, לנסות ולהבין את המהלכים של הקדוש ברוך הוא בשכל, כל זה פגם גדול רחמנא ליצלן, ובפרט, כמו שאמרנו, אם אדם נכנס בכל מיני קושיות באמונה, למה ככה ולמה ככה ואיך זה יכול להיות, הידיעה והבחירה וזה, ונעשה כל מיני, לתרץ את זה בשכל, התוצאה תהיה שיפול לתפירה. כמו שמנסים להבין את השואה בשכל, ולא מצליחים להבין, אי אפשר להבין את זה. אבל מה צריך לעשות? להאמין. שכל מן דאביד רחמנא ליצלן אותי. הבנתי טוב, לא הבנתי, לא קרה שום דבר. לא קרה שום דבר. לא בגלל זה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה שהוא עושה. איך אמר חכם, אם אני לא טועה, היה גוי. אני לא רוצה להאמין באלוקים הזה שאני מבין אותו. אם זה אלוקים שאני מבין אותו, אז הוא ברמן שלי. ואם אני מאמין בו, על מה אני נשמח? על מה אני נשמח? לסמוך על עצמי. בדיוק, אני שמח, אני ממשיך לסמוך על עצמי. הבן אדם סומך על עצמו, הוא לא סומך על ה... הוא לא מוכן להתעלות מעל השכל שלו, להבין שיש משהו יותר גדול ממנו. זה כל תורה גאווה מסריחה, כמו שאמרנו. החכם הוא כל כולו גאווה. הוא לא מוכן להאמין למשהו שמעל השכל שלו. הוא הכל, הוא חקרן, הוא חוקר, הוא רק עם השכל, אין שום דבר. מה שמורגש, מוחש, כמו שדיברנו על ככה, זה עניין של חוכמת יוון. במוחש במוחש, אין אצלו, הוא לא מבין שיש משהו שגדול מעליו. מעניין, אני קראתי על רבי נתן, לפני שהתקרב לרבינו, כשהוא היה בכיתה, היה לו רבי, אז כולם היו שואלים קושיות. לא היה לו קושיות, כן. אז הוא היה שואל אותו מה אתה אומר, אז הוא אומר, מה אני אעשה שאין לי קושיות? אין לי קושיות. אז הוא אמר, התשובה הזאת היא שרבי נתן, זה יותר חזק מכל הקושיות של כל התלמידים. נכון. אין לו קושיות, זה לא אחד שהוא לא מבין כלום. הוא מבין, בגלל שהוא מבין נכון אין לו קושיות. יש אחד טמבה, לא מבין כלום. אין לו קושיות. אין לו קושיות. כן, אבל זה לא, זה טיפש. אבל הבנתי ואני מבין שצריכים לסמוך על אמונה. זה כמו שאמרנו, שהצדיק מגיע לתכלית הידיעה, ומה התכלית הידיעה? שנדע שלא נדע, ועכשיו הוא סומך רק על אמונה. אין כלום, נשאר רק אמונה, הוא נכלל באמונה. והוא נותן לנו את ה... נותן לנו להבין את העניין הזה. נותן לנו, תסמוך על אמונה, אל תתבלבל. זה מה שאומר משה, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. הוא נותן בהם את האמונה הזו, תשתוק, זה בסדר. אבל כמו שאמרנו, זו לא שתיקה רועמת. זו שתיקה עם חיוך רחב. שותק, מבסוט, הוא יודע, הוא יודע מה שהוא עושה, הוא יודע לאן הוא נוסע, הוא יודע לאן הוא מסיע אותי, אני יודע, אני שמח שהוא יודע לאן הוא מסיע אותי, הוא בוודאי לוקח אותי לכל מפתחים, אני לא יודע את הדרך, אני לא יודע את הדרך. אדם עכשיו הולך, כן, נוסע באונייה, נוסע במטוס, נוסע באוטובוס, הוא לא מקשה קושיות, הוא לא מקשה, שמח, מה קרה לך? נהג אגד, נהג אגד, מה יודע את הדרך? מה קרה לך? טייס, טייס, חברת אל על, זה לא, זה רציני, מה אתה נורמלי? בוא הנה, אולי הבן אדם לא מכיר את הדרך, לך תדע, בוא הנה, בוא נבדוק, בוא נבדוק במפות, בוא טוב, תיקח מצפן, בוא תבדוק, לך תדע לאן ייקח אותנו, לך תדע לאן ייקח אותנו, תבין, תגיד לו שזו הטיסה הראשונה שלו, אז הוא יגיד, יש טייס בקרבנו עם מים, והוא עוד פעם ראשונה טס במטוס והוא מקשיב קושיות, בואו הנה, מה קורה פה, מה זה? לא יכול להיות, לא מסתדר לי, לא מסתדר. בואי נה, מתחיל להקים צעקות, משתולל, משתולל. תרגע, אדוני, זה בסדר. אתה בידיים טובות. לא, מוכן, אני לא טס. זה קשור לשם, אנחנו לא ככה. אתם מבינים כמה זה דבילי, כמה זה טיפשי. לסמוך על בשר ודם, עם עצומות.
סמוך על סמוך. אבל השם יתברך על הצדיקי האמת, כל הזמן בודק, תן, אלא אתה הולך, מה קורה פה, רגע, מה קרה, רגע, זה לא לפי התוכניות שלי, זה לא, אני יש לי גם תוכניות, מה קורה, רגע, בסדר, זה היה צריך, פה היה פספוס. כן, הוא בא לצדיק, הוא בא לרבנו בו, הוא חושב, הוא איזה, עכשיו ילך כך, ויהיה כך, ויקרה כך, הוא יתקדם כך, ויהיה אותו כך, פתאום הוא ראה שלצדיק יש תוכניות אחרות. לפעמים לא לחפוך. אבל בואי נה, מה זה צריך לעשות? הוא בא לרופא, אומר, תרפא אותי, אבל בצורה הזאת. אני אסביר לך. אני אסביר לך לרפות אותי. אני אתן לך. אתה רופא, כל הכבוד לך, אבל תבין שאני באתי פה... יש לי ידע, אני לא... אל תראה אותי ככה. אל תראה אותי ככה, יש לי ידע ברפואה. אתה יש לך ידע ברפואה, תרפא את עצמך. לא, תשמע, אני באתי, אתה יודע, וזה, נחמד, זה פה, לא אמרתי, אבל, תשמע, אבל אני רוצה... אתה יכול להביא לי מהכדורים האלו 150 גרם, מהכדורים האלו קצת, וזה, זה... הגעתי לפיצוציה? בדיוק, איזה פיצוציה? הוא רוצה עכשיו. הפיצוחים, הוא רוצה לפיצוחים, לא, סוכריות. אדוני, אתה יודע מה זה ככה, אבל אדם לא שמח לזה. זה נכון, אנחנו לא שמים לב שאנחנו עושים את זה עם השם. כן, כן. בכל אופן, אז רבנו בשיחות הרס, שיחה ה', היה מגנה מאוד את ספרי המחקרים והפילוסופים, ואמר שאין שם כלל שכל גמור, כמו שיש באיזה מאמר מהרש"א. במאמר מהרש"א, כן, שם אתה יכול לראות באמת שכל, אבל שם שטות. או מערם שיף וכיוצא בספרינו הקדושים ששם זה, זה, שאפילו ששם הם עסקו בפשטי התורה, כן, פלפול בפשטי התורה. עם זאת, משם תוכל למצוא עושה רגע בשיחות הרן המקור, כן. וכיוצא בספרינו הקדושים שיש בהם עמקות בשכל נפלא ונעים מאוד, אבל באלו הספרים לא נמצא זה השכל כלל, כי הם מדברים רק בדרך הקשים מיני הובה ומקיש ממנו בעצמו, כן, עד שבאים לאיזה מופת. אבל הסרט שיש בתורתנו הקדושה להבדיל, אין שם כלל וכלל. ואמר, אשרי מי שאינו יודע כלל מספריהם, רק הולך בתמימות ויש לו עירת העונש, כי עיקר העבודה בתחילה היא רק נחמת עירת העונש, ובלי עירת העונש אי אפשר להתחיל כלל בעבודת השם. ואפילו צדיקים צריכים גם כנראה, כי עובדי מהאהבה הם מועטים מאוד מאוד. אדם, רבנו אמר, העיקר, בהתחלה זה עירת העונש. על העניין הזה רבי נתן מסביר בלכות, בכל בהמה תורה לחדה לאל, שצריך מאוד להיזהר שהיראה הזו לא תהיה לרעה. זה לא יהיה יראה שתביא אותך לעצבות. כי אני מצד אחד גם צריך לדעת, אני ירא מהעונש, אבל מי הוא המעניש? מי הוא המעניש? אבא, מקור הרחמנות, מקור הרחמים, מקור הטוב. אם זה ככה, אני אין לאחר לגמרי. זאת תהיה עירה עם שמחה, זאת תהיה עירה עם תקווה, אבל היא תהיה עירה. אומרים, ניכרים דברי אמת, אנחנו עברנו את כל זה, אנחנו יודעים שזה ארגינן, הענבה הנפולה, העירה הרעה, כאילו עברנו את זה, אנחנו יודעים שזה אנחנו. בגלל שעברנו את זה, יותר קל לנו להתחבר לזה. לכן, הרבן שהוא ראש של משיח, עם ישראל יקבל אותו מתי? מתי נקבל אותו? אחרי שעברנו את כל הסרטים. עברנו כבר את הכל. עכשיו אנחנו מוכנים לקבל. שיהיה קנייה, שיהיה תשובה. שתהיה, בדיוק. אם אין קנייה, אם אדם לא נכנע, הוא לא יכול לקבל את זה. מה אתה מקשקש? מה פתאום? אני יודע. אני יודע. אבל איך אמרו חז"ל? העץ שלא נכנס בו האש, זה לא האל בנורה, מבד שלה. עץ שלא נכנס בו אש, מה עושים לו? צריך לבטש אותו. תיקח בול עץ, נסה להדליק, לא נדלק. מה צריך לעשות? צריך לבטש אותו, לחלק אותו לחלקים. אז האש, האור של הצדיק לא נכנס בנו. כן? למה לא נכנס? חתיכה אחת. חתיכה הוא ראה להתכבד. דבר גדול. אז אנחנו עוברים את הבטישות האלו בשביל שנוכל לקבל את האור של הצדיק. כן.
אומרים בעת טובה, יהיה בטוב. בעת רעה, אז בעת רעה אנשים מתחילים להתבונן. בעת טובה כולם עסקת דתייה, אבל בעת רעה אנשים מתבונן. כי העירה היא לה, בגידו רב ושלי, איתנו עירת הרוממות, לאו כל אדם זוכה לזאת העירה, אבל עיקר העבודה הוא רק על ידי עירת העונש אצל רוב בני אדם, ומי שלומד חס ושלום בספרי המחקרים והפילוסופים, נכנס בליבו ספקות וכפירות. הוא לא שם לב, מתחיל לחלחל בלב שלו ספקות וכפירות, מה שראינו פה עם החכם השליח. הוא יקשיב לו, מה אתה אומר? הוא אומר, לא, אני אסביר לך, איך העולם מתנהג, אני אסביר לך. ישיבים שרים, והם עולים, וככה, הוא הסביר לו, על פי שכל, על פי שכל. זה לא הפקר, לא, לא אומר לך, לא הפקר. העולם לא הפקר, יש לזה הנהגה. אבל מה היא ההנהגה? ההנהגה של הטבע. הטבע יש לו, הוא מסביר לו, כוכבי הלכת, איך זה מנהיג זה, וכל כביכול, יש פה תיאטרון בובות יפה, שעובד מאליו. זה מוזר, זה מוזר כזה, כאילו קשה להסביר את זה, אבל גם רבנו מסביר את הדברים האלה, אבל עדיין אתה נשאר תמיד עם טעם אחר, כאילו, של תמימות ופשיטות, כאילו. אבל גם רבנו מסביר, יש 70 אומות, יש זה, ואתה כאילו, כן, כן, כן. הנהגות והכל, אבל אתה עדיין נשאר עם התמימות והפשיטות, זה אמנות. בדיוק, זה אמנות של הצדיק. שהוא יכול לתת לך את החוכמה, מבלי לאבד לך את התמימות. וזה כמו שאנחנו רואים עם הטעם. הוא כבר נהיה חכם, אבל הוא לא מאבד את התמימות. הוא לא מאבד את התמימות, אבל אם אין אדם את רבנו, כמה שהוא יחכים יותר, אתה רואה אצלו, הוא מאבד את התמימות. אני חוכמה שכנתי עורמה, הוא יהיה יותר ערמומי, יותר נחש. הוא לומד איך להיות יותר נחש. כן? הנחש היה ערום מכל חיית השדה, הוא חכם. אבל זה חכם בלי, זה חכם, בלי הצדיק, כמה שהוא יחכים יותר, כמה שהוא יחכים יותר, גם בחוכמת התורה. ברור, נהיה יותר נחש, פשוטו, נהיה יותר ארמומי. אולי אם זה לא ארמומיות בקדושה כזה, כי בן אדם צריך טיפה ארמומיות בקדושה כמו פוליטיקה כזאת, אבל כדי שתשרת את הקדושה, כן? לפעמים יש גם ארמומיות שהיא של קדושה, ושלמה המלך אמר את זה, נכון? כי אני שכנתי... אני חוכמה שכנתי עורמה, כן. החוכמה הזו, זה החוכמה, וזאת לך את העורמה הזו. הוא יותר לך את העורמה. כי אחד טעם כזה, בלי שום עורמה, זה גם טעם בל, תבין? אז הכל, הוא קונה הכל. אז הוא בא לפה, שומע שיעור מתחזק. הולך בחוץ, פוגש איזה מיסיונר, הוא מוכר לו, אה, איזה יופי, באמת, וואלה, אתה מפה. פוגש איזה מישהו אחר, מוכר לו, כן, זה טעם בל, זה לא טעם. אלא כמו שאמרנו, יש לו גם, הוא נשמח על אמת. אמונה, כמו שאמרנו, היא צריכה להיות נסמכת על אמת. אם אתה לא נסמך על אמת, אז האמונה זה לא אמונה, זה שטויות, זה טיפשות. בכל אופן, כי כל אדם נולד עם רשעות. כל אדם נולד, יצר לב האדם רע מנעוריו. זאת אומרת, יש לו בן אדם עכשיו תאוות רעות, מידות רעות. זה בהולדה. כי טבע כל אדם נמשך אחר רשעות, היינו אחר תאוות רעות של העולם הזה, רחמנא ליצלן, רק מחמת, כן, תינוק, איך שהוא נולד, בועד באמא שלו, קצת רעב, צועק, כועס, כועס, משתולל, כועס, נכון? לקחו לו, כן, עכשיו יחלקו בין ילדים קטנים משהו, זה שלי, זה שלי, אוהבים ביניהם, תמיד, כן? אז אתה רואה, הוא נולד עם זה, אבל אדם נולד עם זה. ובסדר, זה, איך אומרים, זה מה שהשם רוצה. השאלה היא, מה קורה שאדם נכנס עכשיו לחוכמות האפיקורסיות, מה? זה מעניין כי זה גם תמימות. זאת אומרת, אתה מודע להתעקש על הדברים שלו. זה תמימות מה שהם מתעקשים. כי טבע כל אדם נמשך אחר רשעות, היינו אחר תאוות רעות של העולם הזה, רחמנא ליצלן. רק מחמת יראת העונש, הוא שובר את אהבתו ונכנס בדרכי השם. אז ילד קטן, איך אתה מחנך אותו בהתחלה? איך הוא מתחנך? צריך, חז"ל אומרים שילד, יצר ואישה, תהיה שמאל דוחה ומין מקרבת. אם תעשה ככה, תקבל עונש, כן. הוא מפחד מהעונש. אז אם לא תיתן לו עונש, לא תיתן לו עונש, לא תעניש אותו. ما
מה יקרה איתו? יעשה מפלה. הבן אדם הזה יגדל לשום דבר אחר. יגדל, כן. והיו כאלה סיפורים. היו הורים, לא, לא, אסור לנו שאתה ילד, אסור, בשום אופן, לא, לא, אתם לא מעשות. בסוף הילד הזה גדל, מה אם זה פרא אדם? בהתחלה היה פרא אדם קטן, בסוף נהיה לו פרא אדם גדל. כן, בהתחלה היה לו עסק עם נחש קטן, אז נהיה נחש גדל. היה לו תנין קטן, אתה יודע, תנין קטן, כזה חמור כזה, הם נתבים אותו, מתוק, לקוס, פתאום נהיה חוקודי, למה? מה ההבדל בין ילד קטן לאיש גדול, זה המחיר של הצעצוע. המחיר של הצעצוע, בדיוק. בהתחלה עשה מכונים קטנות, עכשיו הוא דורש מכונים גדולות, תראה. עשה בתים קטנים, עכשיו עשה בתים גדולים. עשה אני אצלנו, עכשיו עשה בתים גדולות. אותו דבר, אותו ילד, אותו ילד. הוא נשאר ילד, הוא נשאר רק מתפתח אצלו הרע יותר. אז מה מונע אותו? מה מונע אותו? דווקא יראת העונש, הרבה נאמר. אבל כתב הכל עדיין שחר ושוט, היינו אחר את האבטרות של העולם הזה כבר נצלן, רק מחמת יראת העונש הוא שובר את האבטרות ונכנס בדרכי השם. אבל כשלומד באותן הספרים של חקירות חס ושלום, אז הוא מוצא לעצמו ספקות ופירות. אז הוא מוצא שם כל מיני ספקות, איך אומרים כל מיני פרצות בעניין. אז יופי, אז זה לא פשוט. לא יופי, מי אמר שיש עונש? מי אמר שיש? שכר בעונש. זה לא כזה, יש בזה מחלוקת. יש פה מחלוקת. יש לי על מי לסמוך. מה זה יש לי על מי לסמוך? הוא רוצה ליהנות. הוא רוצה ליהנות. עכשיו איך אני מסיר את העונש הזה? איך אני מסיר את זה? אבל זה עומד לא מול הזה. אז בזה שהוא נכנס עכשיו בספקות, בתפירות, הוא לא יודע, שזה יופי. איזה יופי, את זה חיפשתי, את זה חיפשתי, וזה מה שהחכם רוצה. הוא רוצה להגיע למסקנה שהכל בסדר. רבי נתן אמר שהחכם הזה, כמו שאמרנו, כן, למה? אם הכל מקרי, אז אין לי למה. אז אין שכר בעונש, אין שכר בעונש, אז אני אוכל סוף סוף ליהנות וללכת בשרירות ליבי, לעשות מה בא לי. זה מה שאמרנו כמה פעמים, רבינו הרי אומר שהחכם הוא עמלק. והיטלר, מח שמו, הוא, כמו שאמרנו כמה פעמים, הוא טען שליהודים יש שני חסרונות, אחד בגוף, אחד בנפש. בגוף זה הברית מילה, ובנפש זה המצפון. הוא טען שמצפון זה דבר שלילי. דבר שלילי? למה? מה הוא עושה לך המצפון? הוא מייסר אותך. הוא נותן, הוא אומר, תבין, עכשיו יש לך מצפון, אתה אומר, וואי, עשיתי זה, שכר, יש עונש, מה יהיה? אוי ואבוי, אני לא אעשה את האווירה. מה מונע את האדם לעשות את האווירה? המצפון. ברגע שאני מסיר את המצפון, שחררת לסוס את המושכות, יאללה, סוס. כן? יכול להשתלל. זה מה שסוס רוצה. הסוס רוצה להיות סוס פרק. כן? הסוס רוצה לעשות מה בא לו. יש שם המושכות, הוא עוצר אותו. השוט עוצר אותו. לא נכון? השוט עוצר אותו, יודע, עשה את זה, יפה טוב, טוב, טוב. לא שווה, לא משתלם, אז הוא נעצר. עכשיו, אין שוט, אין משכות, אין זה. זה מה שרציתי. זה מה שביקשתי, זה מה שמפסתי. אז לכן, בתת מודע, אנשים רוצים ומחפשים להיכנס בחקירות האלו, בשביל מה? בשביל לעשות צדקים באמונה, בשביל להכניס ספקות, אפילו שהוא ידע בתוך תוכו שזה זה, אבל הוא מעדיף בדרך הזאת, כך הוא מסיר את הבעיה שמונעת אותו, ועכשיו יכול מה שנקרא להתחרע. תן לו להתחרע. אבל כשלומד באותן הספרים של חקירות חס ושלום, עדיין מוצא לעצמו ספקות ותפירות שהם סיוע לרשות שלו, שיש בו בטיבו. ועל כן אין אנו מוצאים כלל שיהיה איזה אדם נעשה איש כשר ויראה השם על ידי ספרי המחקרים. אני מבין שעולמת לא פה הרב על ספרי מוסר, כי זה קצת קשה. לא, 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 ספרי המחקרים. ספרי המחקרים, תכף נראה מה זה ספרי המחקרים. ספרי מוסר גם יכול להביא את האדם לפייה, רבי נתן גם כותב את זה. או, רגע, נדבר גם על זה, שנייה. יש פה, אתה נכנס כבר לרובד יותר עמוק. צודק. זה, אבל זה בנוי על אותו עיקרון.
בתת מודע הבן אדם רוצה לכפור. למה הוא רוצה לכפור? ואז הוא רוצה לעשות, כי מטבעו הוא נמשך לרשות, הוא נמשך לתאוות. הוא בא לו לעשות מה בא לו, בא לו לנעוף, בא לו לאכול, להשתולל, להתחנק, כמו שאמרנו, הוא בא לו לעשות הכל. מה מונע אותו? יראת העונש. יראת העונש מונעת אותו. אף אחד לא יבלבל את המוח. רק יראת העונש מונעת אותו. זה מה שמונע אותו. וזה חייב. אבל הם חייבים את יראת העונש. נכון, יש צדיקים, יחידי סגולה, עובדים מאהבה, וזה אמת. נכון. גם אתה תזכה לזה בעזרת השם. אבל להתחיל, אתה מתחיל עם זה. אף אחד לא יכול להתחיל בלי זה. זה שקרן. לא נעה לו, אני יראת העונש. לא, אני מאהבה, לא, אני לא יראת העונש. אני חביבי, אני כל כולי. זה שקר. זה שקר, וזה לא אמיתי. יראת העונש זו מה שמונעת אותו. אז הוא בכוונה רוצה להיכנס בחקירות וספקות, שאיך אומרים, אין עונש, איזה יופי. או אפילו אם אין עונש, זה ספק אם יש. ואם ספק אם יש, אני אלך על צד שאין, יש להם לסמוך. עשה עבירות בספק. כן, מספק, הוא נהנה מן הספק. כן, מה זה נקרא? זה לא ספק. מה? לכן ספק בגימטרי עמלק. כל העניין של עמלק להכניס בך ספקות. ומה המטרה? שתהנה מהעולם, תהנה מן הספק, כמו שאמרנו. זו המטרה שלו. זה מה שאמרנו. במשפט אחד זה עמלק. חכם, זה החכם. המטרה שלו עכשיו, כמו שאמרנו, זה היטלר. הוא רואה עם ישראל, זה האור לגויים, זה סתם עושה לנו פה בלבולים במערכת. עושה לנו פה בלבולים במערכת. כבר אנחנו לא יכולים ליהנות כל כך טוב מהעולם כמו שצריך. הורס לנו, מבאס לנו את כל ההנאות של העולם הזה. צריך לעשות פתרון הסופי. למחוק אותנו על המפה. חס ושלום, וכך יהיה עולם הוא קרא לזה הפתרון הסופי. והוא, המטרה שלו הייתה זה, הוא כותב מפורש, לא היה לזה שום עניין במלחמת העולם. הכל זה היה כיסוי למטרה העיקרית שלו, זה היהודים. הוא כותב מפורש, המטרה שלו זה היה היהודים. הצוענים וכל זה, זה היה, אנחנו אומרים, כיסוי כזה. כאילו, אנחנו מעוניינים לעשות את הגזע הארי המובחר וכולי, שישלוט בעולם וזה וזה, וכל המלכים וכל האלו, הפגומים, אנחנו נוריד אותם מהזה, כן? אבל באמת לעמיתה, המטרה שלו הייתה עם ישראל. כי זה מה שבאמת הפריע לו, זה מה שעמד לו, עושה לו, שם לו בלוקים בגלגלים. זה מה שמפריע לו, זה המצפון, זה המצפון שמציק לאדם. רבי אמר, למה הכופרים כופרים? כי המצפון שלהם משתגע אותם. הוא משתגע, המצפון כל הזמן עושה לו נקיפת מצפון. אז הוא מת כבר להיפטר מזה. הוא רוצה ליהנות. המצב שלהם לא כל כך גרוע של הכופרים האלה. אדרבה, הכפירה שלהם נובעת מהאמונה שבתוכם. לגרמנים מחשיבה, הם נתן בכלל את המצפון. אנחנו המצפון שלהם. יש להם, זה אנחנו. עם ישראל, אנחנו אור לגויים. ולכן הם רוצים לעקור אותנו. לכן הוא טען שהיהודים יש להם, החסרונות שלהם זה בגוף ובנפש. בגלל שאנחנו יש לנו מצפון, אז אנחנו גם משדרים להם. אנחנו משדרים להם את זה. והצדיק הוא המצפון שלנו. הוא שורש המצפון. לכן חולקים על הצדיק. למה חולקים על הצדיק? מאיזה סיבה? מה הסיבה הזאת? עושה הפרעות רציניות במערכת. עושה הפרעות רציניות, אני אומר לך, זה בלגן עושה. הוא עושה בלגן רציני זה. הורס, הורס, ממש. עכשיו, ועד אבל לא אכפת לו. תהיה דתי, תהיה חרדי, תהיה חסיד. אבל איך אומרים, הכל אם תאהב אותו למזי, הכל בהכשר, הכשר, הבדץ, הכל. אין לו שום בעיה בזה. קדימה, נעשה לך. יש לי גם רבנים, אתה רוצה רב? לאיזה טעם אתה צריך רב? יש רבנים, יש מבחר עצום, מבחר עצום. היום כל אחד בוחר רב לפי התאווה שלו. אתה רוצה רב לאיזה תאווה? אתה רוצה, יש שירים, על הכל. רבית, זה הרב. רב שמקל. מה? רב שמקל כולם. כן, זה מקל עליי. כולם אומרים בצרפתית. זה מקל עליי. הוא שם אותו על ראשו, זה מקל עליי. הוא,
כן, אז הוא צריך רב כזה, יש רב כזה, שכל אחד בוחר לו רב לפי הדמיון שלו. עכשיו צדיק האמת בא, הוא אומר לך, תשמע, אמת, אמת, זה טוב, זה אדם קורא לתשמע, לא, זה לא פשוט, יש מחלוקת עליו, יש ככה, יש ככה, יש ככה, יש ככה, אופס, יאללה, תחזור לסרט, קדימה, חוזר. חוזר לסצנה. תשע החכם לא יודע בכלל את המצב שלו. מה? תשע החכם הוא בכלל לא יודע את המצב שלו, בכלל. כי אם הוא יודע באמת המצב האמיתי שלו, אז הוא מגיע להשם. הוא שקרן. הוא שקרן גדול החכם. תכף אנחנו נראה איך הוא משקר באמת על המושב. הוא כותב שזה היתרון של העירת העונש. שהאדם יש איזה מקום שכותב. הוא שקרן, הוא משקר את עצמו. הוא רואה שהוא לא עושה את החובה. הוא מונע לשקר, אין לו בעיה, הוא רוצה להתחבר לשקר. הוא רואה שהוא לא עושה את החובה בשלמות בשום דבר שהוא עושה, ואז ממילא הוא יודע שרק השם יכול להציל אותו. אנחנו נראה את כל התהליך של החכם. כי באמת כל המעשה שלנו זה מסביב תיקון החכם. בסופו של דבר, הבעל שם, זה הצדיק, הוא יתקן את החכם. אבל כל המעשה שלנו מסובב מסביב החכם. איך נתקן את החכם שבתוכנו? את הספקות שבנו. כן, איך לבטל את הספק הזה, לזכות לוודאות הגמורה. כן, זה קל, זה באמת, זה קל לקטול את החכם, כאילו כשאתה קורא את זה מהצד, אבל... זה לא היה לקטול אותו, היה לא הולך לתקן אותו. אוקיי, זה קל כאילו לבקר אותו, בוא נגיד לא נסתתי אותו, אבל אתה רואה שיש בנו, שהחכם הזה שולט בנו, הוא חזק. עכשיו, השאלה איך אני מתקן אותו. איך זוכרים לתקן אותו? ועל כן איננו מוצאים כלל שיהיה איזה אדם שיהיה נעשה איש קשה ויראה השם על ידי ספרי המחקרים, אף על פי שנמצא בדבריהם איזה דברים ממידות טובות וכיוצא, אף על פי כן הכל הבל, כי הפסדם מרובה מסחרם, כי הם מבלבלים דעת האדם מאוד. ואין במקום אחר מזה מגודל האיסור ללמוד אלו הספרים, רחמנא ליצלן. ואמר, אשרינו שמשה רבנו עליו השלום בחר לנו חלק טוב מאוד ונתן לו את התורה, ופתח בה בראשית דברי אלוקים את השמיים ואת הארץ, בלי שום חקירות ומופתים שלהם. פשוט בתמימות. בראשית דברי אלוקים את השמיים ואת הארץ. לא נכנס בחקירות. מה היה קודם? מה למעלה? מה למטה? מה לפנים? מה לאחור? פשוט, פשוט, פשוט. נותן לנו את התורה בתמימות. רק ציווה עלינו להאמין בהשם יתברך באמונה לבד. ועל כן אסור לנו להיכנס בחקירות כלל חס ושלום. ואף שבזוהר הקדוש הוא מגנה יראת העונש, אפילו שהזוהר הקדוש מגנה את יראת העונש, כבר מבואר על זה תירוצים בספר מוסר, כי באמת עיקר עבודת השם היא רק על ידי יראת העונש כנראה. ואמר שאלו התחבולות וההמצאות שמציאו הפילוסופים בחוכמתם, כגון כלי מלחמה נפלאים ושאר כלים העשויים בתחבולות, על פי חוכמה וכיוצא בזה, שאר ענייני חידושים שלהם שמציא כל אחד ואחד מחכמיהם, אמר שהכל מלמעלה, באמת הם לא המציאו, אלא מלמעלה הייתה צריכה לרדת ההמצאה הזאת, אז נתנו לו להמציא את זה. כן, אז אדיסון היה צריך להמציא את הנורת חשמל, כן. הגיע הזמן שהתגלה האור בעולם, שיוכלו ללמוד גם בלילה, אז נתנו לאדיסון, כך תמציא. היה, כן, וכל אלו שהמציאו. כן, צדיקים אנחנו נעשה בידי כאלה. ניוטון, גילה כוח המשיכה. כוח המשיכה כתוב בזוהר. זה לא, כן, קולומבוס, גילה שהעולם הוא עגול. זה כתוב בזוהר שהעולם עגול. זה לא, באמת לא נמציא דבר חדש. אבל איך אומרים, כשזה יתגלה בעולם, כך תגלה איתי אתה, כך תגלה איתי. באמת, המיטה זה ירד מלמעלה. אמר שהכל מלמעלה, כי לא היה אפשר להם לבוא על ידי זה, רק על ידי שהתנוצץ להם השכל בזאת החוכמה. באמת אי אפשר היה להם לבוא לזה. וגם כל מי שיודע, מי שמכיר את כל הסיפורים מאחורי כל הממציאים למיניהם, רואה שזה קרה כל דבר בדרך של מקרה כזה, פתאום, אופ, פתאום נפל לו כזה. קיבל כזה פס בשמיים. כמו הסיפור עם אור של גילה את העניין של המשקל הסגולי. נכנס לאמבטיה, כל המים צפו, לא שהוא ישב ככה, חקר את העניין ובגלל. אז למה באתי? צפו המים. רגע, למה צפו המים? באתי את המלאה. אז בוא, רגע, הגוף שלי עכשיו תפס במקום של המים, לכן המים יצאו החוצה. אז אפשר עכשיו עם זה לבדוק נפח. כן?
ואז ככה הוא בדק עם הכתר של המלכה, אם הוא באמת מזהב או שזה... ככה מראים שזה מזויף, כי בשביל זה אתה צריך לשבור את הכתר. ואין דרך אחרת. מה הם עושים? שמים איזה מתכת אחרת בפנים, מצפים אותו בהרבה זהב, ויאללה, כתר זהב. עכשיו, אתה רוצה לבדוק? לך תשבור. חרם. תשבור אותה עוד את הכתר. אז אתה לקח את הכתר, תבל אותו במים, שקל אותו, לקח אותו נפח של זהב, אותו נפח זהב, שקל אותו, ובדק עם המשקל זה, רק אילת, המשקל הסגולי. עכשיו, כמו זה, זה נפל. או ניוטון, איך יהיה לקוח המשקל? נפל אותו פח על הראש. זה מצחיק, זה מצחיק, זה ים טומטם, מה, תגיד לי, אתה. זה ים טומטם, נפל אותו פח על הראש, אז הביש לשקור משיכה. זה מראה לך שגם בתאומה התמימות והפשיטות, זה העניין. הוא לא מוסך לי לך העולם עגול, הוא ניסה לנסוע לאודו, דרך אחרת. והגיע לאמריקה. אז כל זה בדרך הקראי, זה לא היה בדרך של אישה וחשב, ואיך אומרים, עשה זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, שווה מסקנה כזו. אופס, קיבל. אז הוא אומר שבאמת זה ירד משמיים, אז נתנו לו את זה ולא את זה ונתנו לו... אדיסטון, גילת הזה, הוא עשתה כל מיני ניסיונות עם כל מיני חומרים, מה שעלה על החומר אחד, שעשית אחרי הרבה מעמד. זה לא שהוא בראש החליט, הגיע למסקנה שזה ייתן אור. הוא עשה ניסיונות עם פה, עם שם, זה פאק נפל. כאילו גילה את הרדיו. גם כאן זה היה בדרך הקראי. כמעט כל הסיפורים של כל המחקרים, כל הממצאות שהיו למיניהם, זה הכל היה בדרך הקראי כזה. זה פתאום בא, הוא מגלה שבמפתנה משהו חלחל מהיר כזה וזה וזה. זה בערך אומרים בפוקס כזה. הרוב ההמצאות היו בפוקס. זה לא היה... כתוצאה מבאמת הוא הביא וחקר כאילו אתה רואה שזה הזמן כאילו שה... בדיוק, הגיע הזמן לגלל זה זה יעשה טוב לאנושות, אז הנה נעבור את זה דרכו או יעשה טוב, או לפעמים גם זה עושה רע כלי מלחמה ובדרך כלל כל מי שהמציא מה שהמציא הוא נהרג עם ההמצאה שלו זה מי שמסתכלו באמת פרק המציא הזה כל מי שהמציא ומה שהמציא קולומבוס בסופו של דבר הוציאו אותו לאורג, הגלו אותו, בקיצור, כל מי שהגיע לזה המצאה בסופו של דבר הוא אמנם, הוא חטף אותה עם ההמצאה שלו. איך אמרו חז"ל, הנגר, הוא בנה עכשיו סד לרגליים, הוא עושה אותו טוב טוב, שהוא לא יוכל לברוח, בסוף תופסים אותו על איזה עלמת מס ומושיבים אותו בסד שהוא בנה. הוא אומר, זה טיפש עשיתי, תראה, עשיתי אותו טוב, בכל עצמי, עשיתי אותו טוב שאי אפשר יהיה לברוח. עכשיו הוא לא יכול לברוח, הוא עשה אותו טוב מדי, כן. זה התאומים. בנו אותם בצורה כזאת שלא שעד שיפון דבר כזה, לרוח תפקדים, התאומים. נפלו, על הפעם. ירדו כמו מגדל קלפים. כן. על כן, שלחו להם מלמעלה בשכלם זאת התחבולה כדי שיתגלה בעולם, כי בוודאי גם החכמים הקדמונים שלי מקודם חכו עמדם על זאת, הם חכו על זה ולא הגיעו. מה קרה? פתאום, אופס, אתה רואה, הוא גילה את זה, בדרך מקרה, בדרך אקראית הוא גילה את זה. מה, תגיד, הוא יושב וחכה, אתה לא, פשוט, אופס, הגיע הזמן, שיתגלה. ומפני מה לא באו הם על זאת התחבולה בהמצאה? רק באמת, הכל מלמעלה. וכשבא העת שהתגלה זאת הדבר, אז הם מתנוצץ בשכל, ואז בא אותו החכם על אותה התחבולה, כי נשלח לו מלמעלה, במקום שהגיע לו, כי בוודאי אינם מקבלים דרך הקדושה, רק דרך הסתרה אחר, וזה פשוט. בכל אופן, כמו שאמרנו, אז צריך מאוד מאוד להיזהר מלהיכנס בכלל לכל המושג הזה של החקירות, וצריך רק להתחזק באמונה. ויש פה ממש כמה וכמה שיחות, לא נוכל לקרוא את כולם, אבל קצת, איך אומרים, לפתור בלא כלום אי אפשר, בספר חיי מוהר"ן, שרבנו מאוד מאוד הזהיר שלא ללמוד בספרי המחקרים, ולא רק בספרי המחקרים, גם בספרים שחיברו אותם גדולי ישראל, שהם נטו לדרך החקירה, גם את זה לא ללמוד, כי זה מזיק מאוד לאמונה. בספרי החקירות סיפר הרבה מאוד כמה פעמים, ואסר עלינו מאוד מאוד, לבלי לעיין בהם ולהביט בהם כלל חס ושלום, והפליג מאוד בגודל האיסור, כי הם מבלבלים דעת האדם מאוד בדעות זרות, שאינם מסכימים כלל לדעת תורתנו הקדושה. גם אינם מאמינים בשדים.
אשר בכל דיבר רבותינו זן מבואר ההפך. בפרט כפי מה שזכים לספרי הזוהר הקדוש וספרי הרי זיכרונו לברכה, והבעל שם טוב זיכרונו לברכה וכיוצא, שהם כולם מיוסדים על פי רוח הקודש ומעוררים את האדם מאוד עבודתו יתברך באמת. על כן כל מי שרוצה לחוס על עצמו, הוא צריך להתרחק מאוד בתכלית הריחוק מספרי המחקרים, שחיברו קצת הקדמונים, כגון ספרי המפרשים על המקרא, הנתפסים אצל המקראות גדולות, יש על החומש, הולכים בדרכי החקירות וכיוצא בהם, אין צריכים לפורטם. וגם הספר העקדה, אמר גם כן שלא ללמוד אותו, ואמר כי ספר העקדה הוא ספר כשר, אז מחמת שמביא דברי המחקרים בפושיות שלהם, וכן שער הייחוד בספר חובות הלבבות. בספר חובות הלבבות יש שער הייחוד, זה אסור ללמוד. צריך לדלג על זה. זה כתוב בהקדמה. הוא מביא את זה, כן. גם את הרמב"ם לא צריך ללמוד. מה? גם את הרמב"ם לא צריך ללמוד. יש קטעים ברמב"ם שאסור ללמוד אותם. וספר העיקרים ומילת ההיגיון לרמב"ם הוא מורה נבוכים. זה ספרים שאסור ללמוד בהם. זה ספרים שמזיקים מאוד מאוד האמונה, כן? הרבה מקומות מבוססים על זה. נכון, וזו טעות חמורה. רבנו היה מאוד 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 חריף נגד זה. הרמב"ם מביא את זה, בגלל אומרים את זה בעיקר. המטרה שלו הייתה טובה. חזק ככה, וירא אל אברהם, וירא אל חזה, איזה כביכות. לא במציאות, זה מה שמשם בשעתו של אדם. אתה קורא בפשט, וירא השם אל אברהם, ואלון מורה להם. אז הוא אומר לך, ראה את זה בחלום. אתה לא כזה ככה. זה מה שמזמור מורה נבוכים. למדתי מורה נבוכים. כן, אז הוא נכנס, הוא נכנס עם שכל אנושי. אבל הם סותרים את התורה. בדיוק, אז זה סותר את התורה הקדושה. כי התורה הקדושה זה לא שכל אנושי. זה לא שכל אנושי. רבנו אמר שהשם ממך לא מה שהוא עשה. אתה לוקח את התורה הקדושה, הוא הופך אותה לתורת יוון, רחמנא ליצלן. הוא לא עשה את זה, הוא לא עשה את זה. לכן קרא זה מורה נבוכים, שאני נמצא במבוכה. לא יודע להבין את התורה. עכשיו, באמת לאמיתה, באמת לאמיתה, באמת לאמיתה, רבן אומר שזה לא עוזר. זה לא מוציא אותו מהכפירה, בסופו של דבר. כי הוא עדיין נשאר בכפירה, אבל זה רק מזיק. יש לי גם תלמיד, הוא בא מבית, אבא שלו היה איזה פרופסור במכון ויצמן, אמא שלו גם כן הייתה בית, הוא מאוד מאוד שחלטני היה, מאוד שחלטני. הוא היה מלא קושיות ותפילות ולמד כל התורות שבעולם. שום דבר ביהדות לא עזר לו. כלום. ניסע ורק הסתבך. יום אחד, שיא קלטת של ברסלב, שדיבר שם על התבודדות, דבר עם השם בשפה שלך וזה וזה וזה, אמר, אני לא עושה את זה. התחיל, תדבר, פתאום רואה את דברים שלה, מתחילים העניינים מסתדר, מתחילים זה, מתחיל שיטות, תמימות. לא, לא שחלטני, לא כלום. אחר כך, הוא בא לשיעור בליקוטי מוהר"ן. מה היה השיעור? היה שם בחור, אני מכיר את הבחור, כן? הוא פתח, קרא, תורה וב, תורה ראש בבית, קרא, לא פירש מילה אחת, קרא, מילה במילה, ועוד איזה תורה, בקיצור זה היה השיעור. הוא יוצא, הוא לא בוער, איך זוכים להיות יהודים? הוא לא בוער, כל הקושיות, הכל, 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 הכל נפל. הכל נפל. בכלל לא נכנס, לא נכנס יותר בכלל בכל השאלות והקושיות שהיו לו. זה הפיל את כל הקושיות. כל רבנו, הכוח של התמימות של רבנו, זה מפיל לאדם את כל הקושיות. עכשיו, והאדם אומר, רגע, והאדם עכשיו מה מפריע לו להתקרב? הקושיות שלו, נכון? אז אני אתעסק עם הקושיות שלו, אני אתרץ לו אותם. זה לא יעזור. זה לא יעזור, זה רק יסבך אותו עוד איתו. זה רק יסבך אותו עוד איתו. עכשיו, למה הוא מקשה? באמת לאמיתה, למה הוא מקשה? למה הוא מקשה, אמרנו? כי הוא רוצה את התאוות. עכשיו גם אתה נותן לו יהדות כזאת, שאתה מראה לו הכל אסור. הכל אסור. זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. למה מה קרה? למה מה קרה? אז לכן הוא מקשה. הוא מקושיות. הרי זה הרבה יותר הגיוני שיש בורא לעולם מאשר אין בורא לעולם, נכון? הרבה יותר הגיוני גם. הכפירה זה הדבר הכי לא הגיוני. כאילו, תסתכל על הגוף שלך, כזה דבר, התנהל מאליו, תסתכל על הכל, זה מטומטם לחלוטין להיות כופר, זה מטומטם לחלוטין. עם זאת, אתה רואה רוב העולם
ואנשים חכמים גם מוכנים להסתמך על הכפירה. מה מניע אותו לכפור? התאוות שלו. התאוות שלו. בא רבנו ונותן לך יהדות, פתאום מראה לך שכל התאוות שלך זה שטויות, פתאום צריך לטעום טעם אמיתי ביהדות. זה, אין לי קושיות. מה פתאום, איזה קושיות? אין קושיות. הכל נופל! הכל נופל! במקום להתעסק עם הקושיות שלו, זה לא יעזור. תן לו לטעום באמת את הטעם האמיתי של היהדות. להתעסק עם היתר. כן, עוד פעם, כמו שאמרנו, עכשיו החכם נכנס איתו בטעם ונטען, הוא מוכיח לו, הוא מקשיב לו, אומר לו, אבל לא, זה ככה, לא, אני אוכיח לך שזה ככה. לא תלך מפה, אני אוכיח לך מפה. בסופו של דבר, הוא ינצח אותך. רבן אמר, אל תיכנס עם פיתוייך בטעם ונטען. היצר הבא אליך, כל מיני זה, אל תיכנס לו בטעם ונטען בכלל. רבן אפילו עשה לדבר עם אפיקורסות. אתה רוצה לדבר עם אפיקורסות? לא, אתה רוצה לשמוע אמונה, תמימות, בבקשה. אתה רוצה עם כל התשתיות שלך? אין לא מוהר לשמוע. אני זוכר, פעם אחת, לפני הרבה שנים, היה לי שיעור בתל אביב, ועשיתי שם קצת חירוק, פתאום הגיע איזה אחד חוכמולוג, התחיל, לקח חומש, הקשה מפה, הקשה משם, עכשיו בא לתשוב הקריאים, לא יודעים ממינם ומשמאלם, התבלבלו, הוא מראה להם מפה, וזה, בלבל אותם. אז בואו, קראו לי, אמרו לי, בואו תדבר איתו. אמרתי, תשמע, אני לא מתכוון לדבר איתך, להיכנס לך ולחומם כן, אני לא הולך עכשיו בכלל לדבר על השטויות, כי רבנו אסור להתווכח על אפיקורסים, אבל אני יכול לומר לך דבר אחד, גם אני לא יכול להוכיח לך את האמת, כי גם השם יתברך בעצמו מטעה אותך. הקדוש ברוך הוא מטעה אותך. מה זאת אומרת? אתה יודע למה? בדרך שאדם רוצה ללך בה מוליכים אותו. אתה רוצה כפירה? הקדוש ברוך הוא אומר? מה רצית? זה כפירה? זה אני. אתה רוצה לקפור מתוך התורה שלי? אני אראה לך, אני אראה לך כפירות, בוא אני אראה לך. אתה רואה? זה לא מתאים לזה. זה סותר את זה. אתה רואה? הנה, בבקשה. השם יתברך מטה אותך. רוצה שאני אוכל לך את האמת? אם הוא מטה אותך, אז אני יכול להוכיח לך את האמת? הוא התערר לו כל השיווי משקל, מה שנקרא. התחיל גם גמה, אז מה? אמרתי לו, אתה רוצה את האמת? אם אתה באמת רוצה את האמת? עכשיו, קודם כל, תרצה את האמת. יש שם מה לדבר. אתה רוצה לקפור? זה הבחירה בעולם שלנו. זה הבחירה, זה הפלא הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה, אפשרות לקפור. אתה לך אפשרות לקפור, אתה רוצה לקפור? גם מהתורה הקדושה הייתה לך למצוא דברי כפירה. אבל כל זה, כמו שאמרנו, בגלל שאתה נכנס לכל הסטודיות האלו עם שכל. אתה נכנס עם שכל, אתה טיפול. אתה טיפול ואתה בטוח טיפול. אתמול דווקא קראתי על זמרי, אז רבנו שם מסביר כאילו שהעונש שבא על זמרי, כמו שבא על קורח, זה בא בגלל שהוא לקח את התורה ובא בטיעונים עם התורה למה מה שהוא עושה את זה מוצדק. ואם הוא לא היה עושה את זה, גם קורח. אז אם הוא לא היה עושה את זה, אז הרבנו רומז שהיה לו תקנה. אבל בגלל שהוא בא עם התורה להביא טיעונים, כי הוא לא עבירה שלו, אז פה כאילו... שאל, הרי אשתו של משה, היא מותרת או אסורה? כן? לקח את כוזבי בצור. אז הוא מותרת או אסורה? אם תגיד לי אסורה, מי תהיה לך ציפורה? ואם תאמר... כן, הוא בא איתו בשכל כאילו. עכשיו, הוא לא בא באמונה. הוא לא בא, איך אומרים? ראש בראש. וגם קורח עשה את אותו אמונה. כן, קורח גם. עם הטלפון שכולם חלק, בית מלא ספרים. יש פה זה, יש פה, תשמע, יש פה היגיון. אם פתיל אחד, יש לו כוח לפתור תלית שכולה תחלת, אז תלית לבנה, שרק פתיל אחד פותר, אז תלית שכל כולה תחלת, לפתור את עצמה. נכון? הגיוני? הגיוני? הגיוני. הבעיה שהתורה לא הגיונית. הבעיה שהתורה היא לא הגיונית. מי אמר שהתורה הגיונית? כן? אם התורה הייתה הגיונית, אז הייתה ברמת המשכל שלך. התורה היא מעל רמת המשכל שלך. בית, מלא ספרים. עכשיו שמת פרשייה אחת בכניסה של הדלת, פרשת שמה, פתרת את כל הבית. עכשיו בית מלא ספרים, ספרי תורה, לא סתם ספרים, ספרי תורה. לקחנו עכשיו 1,000 ספרי תורה, סודרים, כשרים למהדרין, צריך מזוזה. יש פה לא מזוזה אחת, יש פה 1,000 מזוזות, ולא סתם מזוזות, ספר תורה יש. הוא צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? ממה
אתה חכס חוכמולוג, אז לא צריך. אם אתה נכנס לסוגיה הזאת עם שכל, אתה אומר, לא צריך. אבל כל זה, כמו שאמרנו, כל הבעיה היא שנכנסים לתורה הקדושה, הוא חושב, התורה היא הגיונית. התורה לא הגיונית. התורה זה לא שכל אנושי. התורה זה שכל אלוקי. ושכל אלוקי זה מעל השכל האנושי. ואם לא הבנת את ההקדמה הפשוטה הזאת, אז אתה טיפש מטיפש. טיפש ברמה שאי אפשר להגדיר אותה. אז לכן כל ספרי החקירות, כל ספרי המחקרים, שבעצם כמו שאמרנו, הם עוסקים בקושייה ותירוץ, ולהבין את המהלכים, להבין אותם על פי מה? על פי כללי השכל. להבין את התורה על פי כללי השכל. הוא, הקדוש ברוך הוא נראה לאברהם, איך הוא ראה אותו, אז במציאות זה לא עוזר, אז יש לו מה שמדבר עליו זה. וזה ראה אותו כך, וזה עשה כך, וזה עשה כך, כל דבר נתרץ לזה על פי כללי השכל, השם ישמור ויציל, רחמנא ליצלן, זה ממש דבר חמור מאוד. אבל ככה מלמדים בתורה הזאת? שמה? בדיוק בשיטה הזו, מה ההבדל בעצם? לא, לא, לא. איך מלמדים על אמונה? הרי אם מסבירים על התיבה של נוח, שמה שמנע מהמים להיכנס לתיבה, שהיה הכופר מבית ומבחוץ, וטף, הרי זה שטות גמורה, מה פתאום חס ושלום? זה לא מניע בכלל. מספרים של אמונה כתוב שחס ושלום, לא חושב שזה מניע, זה ממש פתירה. אבל ילד, ככה יודע, ילד לא יכול להסביר לו. טוב, תבין, יש הסבר לילד, אבל עם זאת, מלמדים את הילדים בדברי חז"ל. מלמדים אותם על פי חז"ל. לא, תבין, שוב, כמו שאמרנו, זה חייב להתחיל. אתה מתחיל עם שכל, אתה מתחיל עם שכל, משתף אמונה. משתף עם זה אמונה. עולה, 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 עד שאתה מגיע, למה אתה מגיע? תכלית הידיעה, שנדע שלא נדע. תכלית הידיעה זה אמונה. המטרה היא להביא אותי לסמוך רק על אמונה. אבל אני לא יכול להתחיל עם זה. אתה לא יכול להתחיל עם זה. למה? זה לא שייך, זה לא שייך, לא, עוד פעם, זה לא שייך, זה אור גדול, זה להנחית על הבן אדם אור גדול בבת אחת. עכשיו, אבל מה, זה להנחית עליו אור גדול בבת אחת. אבל הסבתות של פעם, שהיו שעה, שעתיים מול המזוזה, לא יודעים בכלל את כל הספלים האלה. נכון, רבי אמר שזה עיקר האמונה, עיקר האמונה זה אמונה של הסבתות, נכון. הבעיה היא שאנחנו עשינו הרבה עוונות. איבדנו את האמונה הזאת, ורבנו רוצה להחזיר לנו עכשיו את האמונה של הסבתות. למה פגמנו עם החוכמות? רבנו מחזיר אותנו לאמונה הזאת עם חוכמה. מביא אותנו עם חוכמה, אתה רואה פה, וואי, איזה חוכמה, סיפור, וזה, נועשייה, תראה מה מסתתר מהחוכמה, איזה מורכבות, איזה... אבל לאן זה מוביל? לאן הדרך מובילה בסופו של דבר? לאמונה הזאת. עכשיו, אני לא יכול לקחת באדם שהוא כולו מלא שחלים וזה, להגיד לו, בוא תהיה סבתא מרוקאית, בוא תהיה סבתא תימניה, בוא תהיה, כן, בוא תתחיל. אבל אם בונים אותו שנים, הרב, בונים אותו שנים, על גבי שנים, אחרי שהוא כתב רק על גמרא, ולא מלמדים אותו באמת שום דבר שקשור לאמונה, נכון, נכון, נכון. והשאלה, מאיפה כאן? נכון, נכון, נכון. הוא יהיה כמו החכם של הסיפור. נכון, נכון, נכון. אמת, אמת, אמת. זה בעיקר אותו לרבנים, מברכים אותו שהוא יהיה תלמיד חכם. נכון, זה נכון. תמימות, בירת שמיים. רבי ישראל בר היה תמיד אומר שכל החושך שיש בעולם זה בגלל שלא מכניסים ספרי רבנו לישיבות. אם היו מכניסים ספרי רבנו לישיבות, לא היה מצב נראה ככה. זה החושך שיש בעולם. למה? הוא לומד, כמו שאמרנו, הוא לומד רק... דענות וסלטנות. בדיוק, הוא נכנס, הוא הופך את התורה גם למשהו סלטני, והכל עם החכם, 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 נותן לחכם הרבה הרבה מזון, ואתה מצלם מסכן, עומד למות. אתה תזונה, אתה תזונה, אתה מבין? אתה תזונה מסכן, במקום שעכשיו תזין גם את הטעם, ובעיקר אותו, זה המטרה. כן, בודדות, תמימות, אמונה. כן, 90% דם ו-10% חכם. כן, תן לו קצת, זרוק לו העצם. זרוק עצם לחכם. אבל הוא כל הזמן... היצר הרע, כתוב שאחד הזה לוקח חכמים באומם. לוקח חכמים באומם. ולעומת זה, שומר פתאים השם. שומר פתאים השם. נכון, נכון. מה לעשות? לא רואים את זה ממש. הילדים, אם לא קוראים להם סיפורי צדיקים, מבראשי חז"ל של אמונה, מאיפה ילד? שם בטח, פשוט, פשוט. בפרט יצר הלב האדם רע מן הוריו, ודאי, פשוט. פשוט מאוד. רק בדרך הזאת, ודאי. צריך מישהו קטן להתחיל להכניס בו אמונה. לדבר איתו מסיפורים, אמונה, אחר. כבוד הרב, אבל עוד יש בעיה
שהרבה אנשים רואים בטלוויזיה כל מיני דברים, נגיד שזה טלפוני, והעולם הולך עוד מעט אחור והעולם גודל וכל מיני דברים. וזה גם תהיה משגע להם בסדר, כי הם אומרים, איך מדברים איתם? כי הרבה פעמים ויכוחים, אבל מה, אבל ראינו, שמה, זה עובדות, מדענים וזה. וזה קצת קשה להפסים כלים להתמודד איתם. מי זה המדענים? זה המחקרים והפילוסופים שרבנו מזהיר מהם. מי זה המדענים? על מה, על מה, על מה הם בונים את כל התיאוריות שלהם? כל מיני שטויות. עכשיו תראה איזה אמונה שיש לאנשים, תראה איזה אמונה, אמונת חכמים יש להם. אמונת חכמים, הם מאמינים בחכמים, הם לא בטוחים. איזה אמונה! הוא אומר לך, בוא נדע, קראתי שחור על גבי עיתון. שחור על גבי עיתון, קראתי. איזה שם הרבה אנשים שגם מתפללים. אני זוכר לפני שנים לימדתי פעם, לימדתי איזה בישיבה, הייתי מלמד שם שיעור גמרא, והקענו לאיזה קטע. אתה יודע, לפעמים בגמרא יש קטעים כאלו של איך אומרים, אתה יודע, אם אתה יודע, עשו כזה, איך אומרים, אם קבלה נקבל, איך אומרים, אשרי המאמין, קשה להבין בסדר. פתאום אחד אמר, אני, כן, כן, אני קראתי דווקא מאמר בעיתון על העניין הזה, גם גילו אותו דבר. אתה רואה כולם, מה אתה אומר? אמרתי לדירו, לחזר אתם לא מאמינים, לעיתון אתם מאמינים. לעיתון מאמינים? מה זה קורה לך? בעיתון! עיתון! ותדעו לכם, בעיתון יש רק דבר אחד אמיתי, זה התאריך. מלבד התאריך הכל... אני סומך על זה לפעמים. חוץ מהתאריך הכל בערבות מוגבל. הכל. למה הכתב עכשיו יכתוב לך כתבה כמו שהיא, זה לא מעניין. אז הוא מוסיף קצת פלפל, קצת מלח, קצת מנפח, קצת מוסיף... מגדיל, הוסיף עוד כמה אפסים למספרים, אתה מבין? היו 20 איש, עשו את זה 200 אנשים, אתה מבין? 200... צריך, זה לא מעניין, נותן את המציאות כמו שהיא, שעמם, שעמם, כן, הוא צריך שיהיה כתב מצליח, שעולה איתו שלא ילך, תבין, אז זה מוסיף, ההוא מוסיף, וזה, כן, כן. אמר לי פעם עיתונאי אחד, יש אמרה בין העיתונאים, אל תיתן למציאות להרוס לך את הכתבה. כן, עיתונאי, אמר לי זה. אל תיתן למציאות להרוס לך את הקטנה, תמיד. אז בסדר, עכשיו הוא מרוב שהוא מונח בשקר ורק בשקר לא לא, אפילו הוא צלח זה מראש, מראש כבר. תמיד, הוא בא... לא נקפת לי במציאות, עשה עכשיו... בשביל 100 מציאות. תסריט על המקום, היו אלפי אנשים. שהיה, אבל לא, זה לא מעניין, זה... והכל... תהלה, תעשה מציאות מעניין. עכשיו, זה שקורא את העיתון, אתה חושב שהוא לא יודע שזה שקר. הוא יודע, אז מה, אלא, אז למה הוא קורא עיתון? הוא יודע, בוא תעבוד עליי, כך, כמה זה עולה. כך, תעבוד עליי, כך, אני משלם לך, תעבוד עליי. הוא יודע זה שקר, הוא יודע בשקר. הוא מעניין לחיות בשקר, כן? רק באדם שבאמת רוצה לחיות באמת, רוצה לחפש את האמת, רק אנחנו יכול להתחיל לקבל את ה... בדרך כלל אדם רוצה ללכת, מולכת. יפה, אז אם נסכם... יש פה הרבה מה לדבר, כמו שאמרנו, אבל קצת נגענו מפה ומשם. אבל באמת אתה רואה שהכל מבוסס על אמונה, כי בוא נגיד המחקרים והפילוסופים הם שקרנים, אבל יש, זה מבוסס על אנשים שמאמינים. הם מאמינים בהם. אבל הם מאמינים בשקרנים. כולם מאמינים, כולם מאמינים. השאלה במה אתה מאמין. שאלה במה אתה מאמין. כמו שאמרתי, הוא נוסע במטוס, הוא מאמין, מאמין, אתה יעס, חבל לך על הזמן, מה אתה קרה לך? מה קרה לך? נהג עגל! מה? כן, גם בפרסומות. כאילו, טוב שהידיים בידיים של עגל. תבין, עכשיו סומכים. ההוא, המדען, מה קרה לך? הוא בירר את העניין לעומקו. היה המדע סותר את עצמו.
וכל פעם אתה רואה יוצאת תיאוריה חדשה שסותר את זה. רוצים בקושיות, אתם רוצים בקושיות. בסדר, אבל כל פעם שזה יוצא, זה עכשיו המימן, זה הצעקה האחרונה, זה הבירור האמיתי המבורר ביותר, אין ספק. רק איפה מתחילים הבלבולים? חז"ל הקדושים, התורה, רבנו, שמע, לא פשוט, זה ככה, איך תדע, זה ככה, זה עולה. פה מתחילים הספקות. פה המלאק מתחיל לעבוד שעות נוספות. שם הוא לא עובד שעות נוספות. שם אומר לך, לא, תאמין, תאמין. תאמין בו, מה אתה אומר לך? מה אתה אומר לך? מדע, מדע. מה אתה טמבל? מה אתה טמבל לא מאמין במדע? מה אתה, סתם אתה פרימיטיבי. אבל זה, מה אתה מאמין לזה? מה אתה מאמין? מה אתה מאמין? אתה פרימיטיבי שאתה מאמין לזה? לא נכנס לי לראש. כן, זה... אתה נכנס לי לראש. זה עוד אתה יכול להאמין, בקלות. יחזק אותך גם. אם אתה לא מאמין, תסתכל לך, מה, אתה קוקו, אתה קוקו, אתה לא בסדר. זה, מה אתה מאמין? מי אתה מאמין? איך אתה מאמין? ממש, זה המלאק, פשוטו. זה החכם שלנו, כן? בכל אופן, אז בגלל שהוא הקשיב לו, ונכנס איתו, וטוען ונטען, וניסה להבין וזה, נחלו הדברים באוזניים שלו, שמשמע, ובלב שלו, והוא נפל איתו ביחד. שם זקן, שנזכה בזאת השם, אמונה תמימה ופשוטה.